אם אנחנו יושבים במצב שכולם מתעדים כל הזמן, וגם אפילו אתה לא רוצה, הם שמים אותך. מקשיבים, מבינים. סופי קל, המנית שהגיעה. היא, למשל, הזמינה אנשים לישון אצלה במיטה. כל אחד לישון אצלה במיטה כמה שעות. כמה שעות, זאת אומרת, כולם היו אצלה במיטה. וגם הזמינה בלש פרטי שיעקוב אחריה, כאילו שהיא תעד אותה, והיא הציגה את זה כ... והיא נסעה, חצתה את ארצות הברית מצד לצד, כי מישהו שלא השאירה, והיא נסעה איתו, והיא תיעדה את כל המציאה איתו, או כל פעם שיוצאת מהאור, שיש מצלמה, כל הזמן צורה, וכל פעם שיוצאת מהאור, אתה אומר, זה חרדך של הפה שלנו, דבר לא רואים. אבל היה אחד שהיה יותר גרוע ממנה, זה יחתרו לו סם שי, שי, הוא היה עושה פרויקטים, זה טיוואני-אמריקאי, הוא עושה פרויקטים של שנה. הוא במשך שנה קשר את עצמו לאומנית שהוא לא ראה אותה קודם, חוץ של 2.5 מטר, השנה הזאת הם לא דיברו, זאת אומרת, הם היו קשורים, אתה צריך לשירותים. כאילו שתי אישיות נפרדות, אבל הן קשורות. שנה. שמתי אבל לא. זה אומנות קונספטואלית. אחר כך שנה שלמה הוא קלה את עצמו בכלוב מתכת, ויש גבורת מנורחת של 40 ואט, מיטה, בלי לעשות בו צרכים, וזהו. ואת לא איתו... יש וורד שלי. כן, וורד שלי יצא עבודה עם הנהרת ו... אחת התופעות הכי טובות. עוד אחרי פעם? קודם כל הוא גר במיון, לא במיון, בבוקלין, בחלון רעבה. יש לו חלון רעבה, מיטה בחלון הרעבה, שם מוכן. כן. חלון הרעבה, זה דבר שלא רואים דבר כזה. דבר שני, הוא מגיע לכל מקום, הוא מגיע עוד איך הסקרה. זאת אומרת, הוא בא למוזיאון, נזמן אותו למוזיאון מבפס, אז כדי לבוא לדבר עם דניאלה עם האוצרת, הוא נכנס בדלת, הורידו, פתחו פתח אחד של החופי דור, ואז לאט לאט הוא בנה, הביאו לו עץ פחות, הוא בנה מנהרה שדרכה הוא הגיע ובסוף בחבל ירד על תוך הקטע. חמאס לי. מה? זה לא יקרה. זה הפסיעה, את הבאה, את הבאה, גם נורא אסתטית. הוא מעלה לשם בית שימוש כימי, יש לו שם מזון כפול ומזון זה, והכל הוא מבשל, הוא עושה הכל עם מה, הולך במוזיאון, בסוף אתה שומע רעש, הפתיליה עובדת, הוא עובד למה, אתה רואה את הרגליים, אתה רואה בן אדם יושב. אז הוא עושה את זה עכשיו, הסם שי הזה... לא, הוא עושה את זה בשנים. הוא משנות ה-70. כן. הוא עשה מיצג של שנה, שהוא כל שעה השתים כרטיס נוכחות. והיה מישהו שבא, מצלם אותו. מצלם אותו. זאת אומרת, במשך שנה, 24 שעות ביום, זאת אומרת, 24 פעמים ביום, הוא בא, מחכים את השעון. זאת אומרת, הוא לא יכול לישון אף פעם יותר משעה. במשך השנה הזאת הוא פספס ממש מספר פעמים, ואחר כך עשו סרט. זאת אומרת, הוא הריץ את הפריימים הבודדים ועשה סרט של בערך יוצא 6 דקות. ורואים את השנה השלמה שהוא עומד ככה לפני הרב והשר מתחיל לצמוח לו. הוא עשה את זה קצר. כן, הוא לקח את הפרמים. הוא לקח את הפרמים, הוא דחס את השנה לשש דקות. אחר כך הוא עשה שנה שהוא חי בכלוב, אחר כך שנה שהוא חי כהומלס בניו יורק. זאת אומרת, שנה שלמה הוא לא נכנס תחת לקורת גג. עם שמיכה כזאת, עם כל הציוד, מה שהוא צריך עליו, הוא הסתובב ברחובות אף פעם לא תחת קורת גג אחת, זה דבר אחד, ובסוף, אחרי כל האלה, והכל אם הוא חתם אצל לעורך דין, כאילו הסכם שהוא הולך לעשות את הפרפורמנס הזה, עם האומנית הזאת שהיה קשורים, עם השעון ה-15 שנה שהוא מצייר לעצמו. זאת אומרת, הוא לא מציג את זה, הוא מצייר לעצמו, חמש... זה היה לך שלוש כמה, ארבע שנים על עבודה אחת. כן. גם כן לעצמי. אבל זה, רק אחרי 15 שנה הוא בא ומציג את זה. אני לא מכירה מציג את העבודה שעוסקת, אני קורא לזה חנן מנטל. כל ההתייחסות המנטלית שלי, כאילו בחלל, זאת אומרת, אתה עם עצמך בסטודיו ועושה? אני לבד, אף אחד. מה זה, איזה מדיום זה? זה דו-ממד, אבל זה לא דו-ממד ממש. זאת אומרת, יש לזה פורמט קבוע, פורמט קבוע הוא מ-20 על 30,
כמו לוחות מודעות ארוכות? זאת אומרת, יש הרבה כאלה שטוב? עשרות, עשרות. זאת אומרת, אתה כל פעם? אז אני עובד על זה לפעמים על אחד. זה היה לרגיש. מרגש. זה עבודה שהיא בנויה על מחשבות של שואלות, דבר שמונים את הסוציאציה, דבר שמונים את דבר. זאת אומרת, אתה לא יכול לראות אותו כפרה. זה כל הזמן הולך ומתפתח. כבר חייבים שכבר אין מקום כבר חייב לתחומים של 14 מיליון. הכל ביחד, כל הגובה של המשפטים. זה חשוב, אני מתאר לי. פרויקט מאוד חשוב, אני אשמח לראות אותו. אתה ראית את זה? נראה חלק. לא, אני כל הזמן רואה איך זה מתפתח. כן. כי אני בא לסטודיו, מי שלא בא לסטודיו לא רואה. ראו, זה מעט אנשים. מאוד מאוד התאהבו, אבל הם אמרו לי, לא לצאת. אני גם לא רוצה. אין לי עוד... לא דבר. לא יודע אפילו מה זה. זה נקרא, איזה שם, רואים את זה אמניטה וירוסקה. שם הכל. שייטה זה אמניטה וירוסקה. שזה מה זה? אמניטה זה מלאך, וירוסה הרס. מלאך הרס. וירוס. כן. וזהו. אל. גם קייטי, ובדקנו את התהליך של הספרייה, השם של הספרייה, שהרס שלה הוא נורא נורא מיוחד. זה לא בקריאת רעל שאתה אוכל ואתה מת או אותו. זה בקריאה שאתה אי אפשר לטפל בך משום שאתה פתאום קורס לך הכבד. מטפלים בכבד, כן? אבל אז מסתבר שהלב קרס, ואז מסתבר שזה קורס, מסתבר שהכל קורס לאט לאט, ובצורה איטית. עכשיו, מה שמעניין בפטריה זה שמצד אחד אפשר לזהות, מצד שני, לגלל כך אפשר לחלוטין לטעות בכלל הכל. אבל מה, יש לה, היא מאוד מאוד מסוכה, וכל הדבר הזה, כל האירוע הזה, בנוי על זה שבעצם אני מחפש את הפטריה הזאת ונזהר ממנה. זה המטאפור שאני שם ונזהר, מה הדברים שמזהירים אותי או יכולים להוות סכנה לגביי, או ליבוא סכנה לגביי. למשל, כל מיני שימושים כפולים ביידיש, כל מיני דברים ביידיש, ברומנית, בכל מיני דברים שיש בהם אסוציאציה, כל מיני, זה מופיע בצורה מאוד קשה לתאר. זה סוג של יומן. זה יומן, אבל זה לא יומן שלי. זה יומן, יומן שכביכול כל פעם הוא עובר למשהו בפאזה אחרת. זה כמו שאתה הולך עם פנקס רעיונות ואתה כן, כן. בונה איזה רעיון. היה הנרי ברגסון, זה שעשה את הפילוסופיה הזה, שהגה את המשך, כאילו הדיורה שאתה זורם. אז הוא היה לו יומן 50 שנה, הוא נהיה לו פה. כל פעם היה כאילו מתכתב עם עצמו, כותב על כל מיני הגיגים. וההרס, יש את האל ההודי, אל ההרס, אל המוות שהוא, אבל זה בעצם סוג של ההרס הוא גם לידה. זה לא חדש, מה שמעניין שהפתרה הזאת במינון מאוד מאוד נמוך היא תרופה. תרופה בלתי רגילה, שעוזרת הרבה מאוד תחומים. איפה היא גדלה? היא גדלה ביערות, ביערות בגבעים, בעיקר במעל 800 אלף מטר, מתחת לעצים. היא מעולם לא נפתחת, היא תמיד נשארת סגורה כך שקשה לזהות אותה. ואיך אתה מזהה לפי התפרחת, לפי השיחה. היא לא נפתחת, לכן יש בעיה, אבל היא מצליחה בצורה בלתי רגילה. כי זו הצרעה לא בפני בני אדם, כי בגבעים האלה לא בדרך כלל בני אדם יסתובבו, אלא זו הצרעה בפני בעלי חיים שלא יוכלו. היא יוצרת איזו סימביוזה מאוד מורכב, התהליך שלה. אבל מה שמעניין זה באמת השם המשגע.